הונדה פורצה 750 ברכיבה ראשונה כאן בפולגז. הפורצה 750 הוא מקסי סקוטר חדש של הונדה לשנת 2021, שבעצם מיוצר לצד ה-X-Adventure. אם ה-X-Adventure הוא יותר מוכוון שטח, גם אם זה יותר במראה ובקונספט, הפורצה 750, שהוא חלק ממשפחת הפורצה של הונדה, מוכוון כביש לחלוטין, קטנוע מקסי סקוטר ספורטיבי, ספורט טיור, נכנס לסגמנט מאוד חשוב, מתחרה ראש בראש בטימקס ובשאר המקסי סקוטרים שבקטגוריה. בבסיס הפורצה 750 נמצא מנוע הטווין המקבילי, 8 שסתומים שאנחנו מכירים מסדרת האנסי ומה-X-Adventure, 745 סמ"ק, לשנת 2021 הוא משתדרג ביורו 5 וגם עולה מעט בהספק, 58.6 כוחות סוס, מומנט שטוח לחלוטין. אל המנוע היעיל והחסכוני הזה משודח גיר ה-DCT שאנחנו מכירים של הונדה בשנתו ה-11, גיר 6 הילוכים כפול מצמדים אוטומטי שלשנה הזאת מקבל גם עדכוני תוכנה. יש לו 4 מצבים בעצם, 4 מצבי רכיבה לגיר עצמו, שכל אחד מהם כולל מידה אחרת של ספורטיביות והעברת הילוכים. לפורצה 750 יש מכניקה ממש של אופנוע. יש גלגלי 17 ו-15 אינץ' ספורטיביים לחלוטין, גלגלי כביש. יש מערכת בולמים ומתלים אופנוענית לחלוטין. שלדה קשיחה, המנוע יושב במרכז השלדה עם זרוע אחורית, שני משולשים מלפנים, ויש מערכת בלמים שלקוחה לחלוטין מתחום האופנועים, עם קליפרים רדיאליים ושני דיסקים מלפנים. זאת אומרת, מכניקה אופנוענית לחלוטין. עבודת הגוף והעיצוב בקורלציה מלאה למשפחת הפורצה שאנחנו מכירים, החל מ-125 ועד 350 סמ"ק. זאת אומרת, זה העיצוב המחודד והספורטיבי של משפחת הפורצה, זה הפנסים הקטנטנים, כמובן פנסי לד, פנסי היקפיים, זה הרוח הספורטיבית, זה המשקף הגבוה, קורלציה מלאה למשפחת הפורצה של הונדה. עניין חשוב זה מערכות האלקטרוניקה. בהונדה השקיעו מאוד בפורצה 750 וסיפקו לו מערכות אלקטרוניקה שלקוחות לחלוטין מתחום האופנועים או המקסי סקוטרים העיקריים. יש כמובן מערכת ABS ומערכת בקרת אחיזה בכמה מצבים מאוד מתקדמת. יש פנסי לד היקפיים, יש מפתח קרבה ששולט על, כמובן על הסוויץ' הראשי, אבל גם על המושב וכו', זאת אומרת שליטה מלאה על הכל. ומעל הכל יש מסך TFT צבעוני מאוד מתקדם של הונדה, שכולל גם הרבה מאוד מצבי נראות, ניתן לבחור בו כמה מצבי נראות, הוא מתממשק לטלפון הסלולרי, וניתן לשלוט דרכו ודרך בתי המתגים בכל הפרמטרים של האופנוע. יש 4 מצבי רכיבה, מצב גשם, מצב סטנדרטי, מצב ספורט ומצב אישי שהרוכב יכול לשנות, כשבכל אחד מהמצבים האלה ניתן לבחור, בעצם הם שולטים על 4 פרמטרים שונים. הראשון זה עוצמת המנוע ותגובת המנוע, השני זה בלימת המנוע, כמה בלימת מנוע תהיה, השלישי זה בקרת האחיזה, כמה היא תתערב מתוך 3 מצבים או ניתוק מלא, והרביעי זה האופי של הגיר, כמה הגיר ימשוך הילוכים בעצם, כמה הוא יהיה ספורטיבי. מסך מודרני לחלוטין שמיישר קו עם הטובים שבכלים. מבחינת ביצועים, הפורצה 750 נמצא בקצה העליון של המקסי סקוטרים. המנוע הזה מפיק אמנם קצת פחות מ-60 כוחות סוס, אבל זה לחלוטין לא כל הסיפור, מפני שהמומנט פה שטוח לחלוטין, ויותר מזה, עם תיבת ה-DCT הזאת שמשודכת למנוע, מקבלים מנוע פשוט מצוין שמאיץ כבר מסלד 0 עד למהירות המקסימלית שעומדת על 180 קמ"ש, מאיץ מהר מאוד. מהירות השיוט יושבת על לפחות 150 קמ"ש, שם 160, שם הכלי מרגיש נוח מאוד. מבחינת יציבות, פשוט מדהים. כניסות לפניות, כבישים מפותלים, בלימות חזקות, כניסות תוך כדי בלימה. הכלי הזה מאוד יציב ומביא סטנדרטים של התנהגות דינמית שלקוחים לחלוטין מתחום האופנועים. זאת אומרת, מבחינת התנהגות דינמית, הפורצה 750 נמצא בטופ של המקסי סקוטר. מעבר לזה, הוא מציע יתרונות של מקסי סקוטרים, של קטנועים.
הוא נוח, המושב אמנם קשיח, אבל נוח גם לרוכב וגם לנוסע. יש מיגון רוח טוב, אמנם לא מתכוונן, אבל מיגון הרוח הוא טוב, הוא נוח מאוד, גם למרחקים ארוכים, יש מקום לרגליים, יש מקום לזוז על הכלי, זאת אומרת הוא מאוד מרווח, ויש מקום מתחת למושב לקסדה אחת מלאה, יש גם תא כפפות, יש אבזור כמו שקע טעינה וכו', זאת אומרת, מקבלים פה את היתרונות של מקסי סקוטר עם התנהגות דינמית שלקוחה לחלוטין מתחום האופנועים. במחיר של 74,000 שקלים, הפורצה 750 מתומחר אטרקטיבית. זה הרבה כסף, 74,000 שקלים אבסולוטית, אבל יחסית למתחרים שלו שעולים 80,000 שקלים, המחיר שלו הוא אפילו טוב, הוא מציע מערכות מכניות ברמה גבוהה, עיצוב מודרני, עטיפה יפה ומודרנית, הרבה מאוד מערכות אלקטרוניקה מתקדמות שמיישרות קו ואפילו מעלות את הרף בתוך הסגמנט הזה, והוא מציע חבילה אחת גדולה, שלמה, מאוד איכותית, עם גימור ואיכות מאוד גבוהים, פיצויים דינמיים מצוינים והרבה מאוד מערכות אלקטרוניקה. אנחנו אהבנו מאוד ואנחנו בטוחים שהפורצה 750 הולך לדבר חזק בתוך הקטגוריה הלוהטת הזאת של המקסי סקוטרים.